זה המשפט, זה השקף האחרון שיש על הבית ספר שמסיימים את המרוץ, ואני חושב שזה מאוד נכון, וברגעים הקשים זה משפט שאני אקח, כי זה רק עכשיו גיליתי את המשפט הזה, למרות שהוא מאוד מפורסם. בסוף הכאב הוא זמני והגאווה היא, מה שאתה מקבל זה לנצח. אז זהו, אני קודם כל רוצה, לפני השאלות, אני באמת רוצה להגיד תודה לצחי ושאול והחבר'ה מפרו-ראנר ולאלמוג שהביא את הקורונות והשתייה. אז באמת תודה על ואני אשמח לענות על שאלות. ושוב, אני מעדיף לא דברים מקצועיים, כי אני חושב שזה קצת פספוס ומי שירצה דברים מקצועיים. אז איך בהשוואה ל-TMB ההרגשה שלך בסטרס? חזור על השאלה. השאלה הייתה, מה ההבדל מבחינתי בין ה-UTMB בהרגשה אישית, כאילו בהרגשה שלך. לווסטרן סקס. אז לפני התחרות, לי אישית, אני ידעתי שהתחרות הזאת תהיה יותר קשה, כי אני רץ יותר מהיר מאשר טכני או מטפס, ואז אמרתי, בעליות קשות כולם הולכים, מבחינתי זה זמן מנוחה, ובתחרות הזו ידעתי שאני אצטרך לרוץ הרבה יותר. ואני חושב שבאמת פה חטפתי טראומה הרבה יותר קשה. אני סיימתי את ה-UTMB, אמרתי אני יכול לרוץ גם עוד 20. גם יום אחרי הלכתי פה, שפכו לי הכפות רגליים בטיסה. אני רק עכשיו התחיל לצאת מזה. אני בסדר, אבל אני אומר, אני לא מרגיש פיקס את הרגליים. בגלל שרצת אותו? בגלל שרצתי הרבה יותר. כי גם ב-UTMB יש 10,000 ירידה, כמעט בשניים. אז דווקא התחרות הזו הייתה לי הרבה יותר קשה. מה הייתה התחרות קדם? חשבת שיש תחרות קדם? לא, כאילו... זאת אומרת, זה מבחינתם... זה הקדם? זה היה... מה הדרישה, כאילו? יש להם באתר, זה מינימום 100 קילומטר, אבל שוב, זה אמריקאי, יש להם רשימה. אני בטוח שהתחרות שלך, 119, משהו... זה קצר. לא, אני יודע, אבל נתן, ה-CCC נותן, אני אציע שם איזה 40 תחרות. מי היית צריך לשחק? שאלה טובה. שמעתם מה הייתה השאלה?